עד אמצע המאה ה-19 הסתגר היישוב היהודי בירושלים בין החומות, אך הריבוי הטבעי וגלי העלייה היהודית המתחדשת גרמו לצפיפות בלתי נסבלת. מעטים מאוד עבדו לפרנסתם. היישוב כולו התקיים על כספי החלוקה, תמיכה קבועה שנשלחה על ידי קהילות ישראל ברחבי העולם. כך כותב מרדכי סולומון מביתו בירושלים אל סר משה מונטפיורי המסייר באותה עת בארץ. אל השר הגדול נשיא הארץ כבוד מורנו, הרב משה מונטפיורי נרו יזרח לעד. זה מכבר נתתי את ליבי ונפשי אל אחינו בני ישראל שבארץ הקודש, ואמרתי בליבי, עד מתי יאכלו לחם העצבים בחרפה ובבוז, ולחם החלוקה הנשלח להם על ידי אחיהם היהודים בארצות פזוריהם, כי בצדק אקרא את הלחם הזה לחם עוני, יען שרבים מהנדבנים גם הם העניים ומרודים, וזה חפצי מאודי לאכול מיגיע כפיי. מנהיגי העדה ראו את שליחות היישוב בתפילה ובלימוד תורה. הם התנגדו לכל שינוי באורך החיים הקיים. מרדכי סולומון קץ באורך החיים המנוון וקרא לשינוי מהפכני. קולו היה קול בודד ברובע. במרחק של כ-300 מטר ממערב לחומה הוצאה למחירה חלקת אדמה. מונטפיורי גילה בעניין. לאחר מסע ומתן עם בעל הקרקע הערבי, רכש מונטפיורי את החלקה והקים עליה את השכונה היהודית הראשונה מחוץ לחומות, משכנות שאננים. השלב הראשון בהקמתה של השכונה היה בנייתה של תחנת הרוח. התחנה נועדה לשמש כמקום עבודה עבור חלק מתושבי השכונה וכמקור לקמח זול שיתחרה בקמח שיצרו התחנות הערביות. התחנה נבנתה על פי דגם של תחנת רוח אנגלית והותקן במנגנון משוכלל שיובא במיוחד. אבן הפינה הונחה ב-1857, הבנייה נמשכה כשנה, ואחר כך פעלה התחנה במשך שני עשורים וסיפקה קמח לכל דורש. תחנת רוח, בשורה תחייה, רמז לקציר בשדות. תחנה זו נבנתה על ידי השר משה מונטפיור, אחד הגואלים הראשונים של אדמת המולדת. קרא הארץ את היהודי הגדול ויבוא. ברוך שם הבן הגדול, אשר לא שכח את עמו, גם בראש גדולתו. נבנו הריחיים וגלגלה רוח ארבעה זוגות אבנים גדולות. תחנו ועשו קמח. ראו ערבים ונתקנאו. סחרו זקן אחד לקלל את הריחיים. נתן עיניו בריחיים ואמר, אני ערב לכם שכשיבואו הגשמים ויבואו הרוחות, יעשו מהן תל עולם. באו הרוחות ובאו הגשמים ולא עשו ולא כלום. ראה הזקן ואמר, מעשה שדים כאן, לא היו שנים מעטות, עד שנתקלקלו שניים שלושה כלים, ולא היה אדם בירושלים לתוקנם. כתבו למונטפיורי, ולא נענה להם, שכבר נבנו בירושלים ריחיים של קיטור, שאינם תלויים ברוחות. נשתייר אותו בית הריחיים בתל, והיה תוכן רוח. בשנות ה-30 שיקמו שלטונות המנדט הבריטי את המבנה העזוב. המנגנון המתפורר הוסר מראש התחנה בלי שיחליף אותו דבר. כנפיים חדשות חוברו בחיבור מלאכותי, והתחנה הפכה ממבנה פרקטי מושבת למבנה דקורטיבי. ערב מלחמת השחרור 1948 מקמו לוחמי ההגנה בראש התחנה עמדת מקלע. הנציב העליון הבריטי אלן קניגהם נתן הוראה לפוצץ את העמדה. עם קום המדינה שובצה התחנה ושרתה בנאמנות במשך שישה עשורים כסמל ומותג ירושלמי. התחנה הזאת מעולם לא תחנה קמח.
היא תחנה אוויר קדוש וציפורי געגועים של ביאליק. היא תחנה מילים וזמן תחון. היא תחנה גשם ואפילו פגזים. אבל היא לא תחנה קמח מעולם. עכשיו היא גילתה אותנו ותוכנת את חיינו יום יום לעשות מאיתנו קמח שלום, לאפות מאיתנו את לחם השלום לדורות הבאים. את בכלל יכולה לספר איך את מילדותך זוכרת את התחנה הזאת שעכשיו תפרו לה מחלצות חדשות? בגיל קטן יותר זה באמת היה מין משהו קסום כזה, הייתה תחנה, והיינו משחקות שם, ופיות, והצגות, וריקודים. אחרי זה בגילאים מאוחרים יותר זה הפך להיות מנקודות רומנטיות. הייתי עושה תמיד מסלול כזה, וכל מיני אהבות ראשונות וכו'. אז באמת היא חלק בלתי נפרד מכל הזיכרונות שלי. 2012, הקרן לירושלים שתחזקה את התחנה במשך שנים, פתחה במבצע הנדסי מורכב להסרת הכנפיים הישנות ולשחזור המנגנונים המקוריים. מבנה התחנה נשאר ערום, בהולנד שקדו במשך שבועות על בניית הכנפיים ושיפוץ המנגנון לפי התוכניות המקוריות האנגליות. המהנדס ההולנדי ויליאם דיאסטרה ניצח על מבצע הבנייה המורכב. לאחר שהסתיימה הבנייה חזרו מהולנד לישראל הכנפיים והמנגנונים והורכבו מחדש בירושלים. בשיקום התחנה הושקעו 5 מיליון שקלים מתרומות ידידי קרן ירושלים בהולנד ומתמיכת מורשת, פרויקט משרד ראש הממשלה לשימור אתרים בישראל. שמי אדם מונטפיורי, אני הראשון מהמשפחה לעשות עלייה. כמה דורות אתה אחריו? 5. 5. סבא רבא רבא שלי היה יוסף סבג מונטפיורי, אחיין של משה מונטפיורי וגם היורש שלו. My name is Simon Montefiore and I'm the great great nephew of Sir Moshe Montefiore who built this. Yeah. Moses Montefiore came here in fact as a wealthy, not very religious practicing Jew in 1827. And when he came here, he was literally reborn as a Jew. Became a religious Jew. He embraced the idea of the return of the Jews, the restored nation. He was a Zionist before Zionism existed. And he wanted the Jews to return here, to rebuild Jerusalem, to rebuild Israel. And he devoted the rest of his life to that dream. And, you know, the windmill and everything is part of that. Do you feel that he did succeed? I feel he very much did succeed. I feel he very much did succeed because Jerusalem was renewed and began to expand. This was the first of the suburbs outside the walls. But also his dream came true, Israel. You know, the idea of a restored nation of Israel came true. התחנה היא מסמלת א' את מונטפיורי, ב' את היציאה מהחומות, ג' את הנושא הזה של היצרנות, פרודוקטיביזציה, זה מילת המפתח של המאה ה-19, לתת לה תושבי ירושלים אמצעים לעבודה, להתחדשות, לשיקום, לסייע להם בעצם כדי לסייע לעצמם. למען האמת, מבחינתי התחנה מסמלת יזמות ישראלית במטבה. תושבים יהודים, ישראלים, שלפני הרבה שנים הבינו שהם צריכים לפרוץ גבולות, לצאת מהחומה
להשתקע, לבסס את עצמם, להעז. אנחנו גדלנו עם התחנה, התחנה הזו תמיד שימשה סמל עבורנו. היום אני יודע שבאים מן הזוגות שמתחתנים, באים להצטלם, ואנשים חוגגים בר מצווה או בת מצווה, ובאים גם כן לחגוג כאן. לנו זו הייתה חגיגה מצמנת, אבל היום זו חגיגה מיוחדת. כי אנחנו מציינים את השיפוץ של הנכס הזה שישמש את כל הירושלמים והישראלים והתיירים שמגיעים הנה. וזה סמל של רוחה של ירושלים. ירושלים היא עיר גשמית, אבל היא גם עיר הרוח. הנה תחנת הרוח. לחיים, בבקשה, כולם להרים את הכוסות לחיים. מונטיפיורי בבקשה. סלחו לי רבותיי, איך באמת אני עשו. יש הרבה צרות לאחינו בעולם. הנה פוגרום ברוסיה, איך לא אבוא אצלם. בבית הנוסטלגיה אני זוכרת את החום הזה, העתיק, המסיבי. זה מרגיש לי כזה מאוד מעוצב, מודרני, כמעט כאילו קצת זר לי, אבל זה כי אני באמת נשארתי שם באיזו תפיסה נוסטלגית של התחנה. היא זכורה לי כמשהו הרבה יותר חום וכבד כזה, מסיבי. נראית יותר כלילה פתאום. המראה החיצוני החדש של התחנה דומה מאוד למראה המקורי, אך הפעם בנוסף למנגנון הרוח הותקן גם מנגנון חשמלי שיאפשר את פעילות התחנה בימים הנדירים בהם אוויר הפסגות של ירושלים נעמד במקומו. הרוח תהפוך שוב לחומר.